שלום לכולם וברוכים הבאים לחלק השני של ההרצאה שעוסקת במערכת השלד, שזה פרק היסוד בתחום של אנטומיה יישומית למחול, אחד מהמקצועות התיאורטיים שתומכים במחול במסגרת לימודי מגמות המחול. שמי שלי ביקלס שני, ולמי שחזה בחלק הראשון, ברוכים השבים, ובואו נתחיל. אם בחלק הראשון של השיעור דיברנו באופן יותר כללי על השלד, על המראה שלו, על החלק שלו בתוך המערך הגדול של המערכות השונות בגוף, בחלק הזה אנחנו נעשה יותר זום אין, להבין יותר תהליכים, ונעשה ברמה יותר של המיקרו, נבין איך בעצם עצם גדלה, איך היא מתגרמת, היא הופכת להיות עצם כמו שאנחנו מכירים אותה, נענה על מהי מסת עצם או צפיפות עצם, נלמד על אוסטאופורוזיס ונראה איך הוא קשור למחול, לתלמידי מחול, נעבור ונזכור את הסוגים של המפרקים השונים בשלד, ונלמד ביחד על פציעות עצם הנפוצות ביותר. ראשית נתחיל מתהליך ההתגרמות שנקרא אוסיפיקיישן, תהליך התגרמות העצם, כשבעצם הוא מתחיל בשלב מאוד מוקדם להיווצרות האדם, החל מהחודש השלישי להיריון ועד תום הצמיחה, עד בגרות, בעצם מתקיים תהליך של שקיעה של סידן ומינרלים על שלד שבהתחלה שלו הוא בעצם כולו סחוסי, הוא בנוי מרקמת חיבור יחסית רכה, שבעצם התהליך הזה של ההתגרמות, השקיעה של הסידן והמינרלים, זה מה שמקשיח אותו. לכן זה נקרא התגרמות, זה הופך להיות קשיח, זה הופך להיות קשה, עד הצורה הסופית של עצם שאנחנו מכירים אותה, רואים את הצורה המוגדרת שלה. התהליך הזה מסתיים בתום צמיחה, ומוצאים קשר בין המין הביולוגי לבין התהליך הזה של סיום צמיחה. אצל בנות, תום צמיחה הוא בין גיל 14 ל-16, שזה סביב, קצת אחרי גיל קבלת המחזור, ואצל בנים, קצת יותר מאוחר, בין גיל 18 ל-20. מי שצופה בנו ואתם בנות, שואלות את עצמן איך אנחנו בעצם יכולות לדעת שכבר הגענו לתום הצמיחה שלנו. בעצם בזמן שבו אתם לא משנות יותר מידת נעליים, כנה לגבי בנים, אני פשוט מניחה שיש בנו יותר בנות שצופות כרגע בגיל הזה, מאשר הגיל תום צמיחה של הבנים. לכן בעצם הגיל שבו אני לא משנה יותר את מידת הנעליים, זה האינדיקציה בשבילי שהשלד שלי הפסיק לצמוח, כי העצמות, במקרה הזה העצמות של כף הרגל, מפסיקות להתארך, ולכן אני נשארת עם אותה מידת נעליים, זה הסיבה שחלקכן יכולות להחליף נעליים עם אמא או עם אבא, וסביר להניח שברגע שאתה מסיים את הצמיחה, אז אתה לא תשנה כבר יותר מידת נעליים וגובה. אז איך מתקיים התהליך הזה של האוסיפיקציה, של ההתגרמות בצורה יותר ספציפית? בעצם תאי העצם מחולקים לשתי קבוצות. קבוצה אחת שזה תאי עצם שהתפקיד שלהם הוא תפקיד של בנייה, נקרא מערכת הבונה של תאי העצם, הם נקראים אוסטאובלסטים, והסוג השני של תאי העצם נקראים תאים סופגים, אוסטאוקלסטים. אנחנו רואים פה באיור בצורה של המחשה, את האוסטאובלסטים בעצם מוסיפים תאי עצם חדשים לתוך העצם, ומהצד השני אנחנו רואים באופן מופקן פשטני את הקבוצה של האוסטאוקלסטים, שבעצם מפנים תאי עצם ותיקים יותר, ישנים יותר, שבעצם כבר סיימו את התפקיד שלהם, והם לוקחים אותם לתוך מערכת הדם, ומערכת ההפרשה, והם נפלטים מהגוף. כך שבעצם כל הזמן מתרחש התהליך הזה של בנייה מול הריסה, ונוצרת מחזוריות שבעצם כל 14 שנה מתחלפים כל התאים בשלד. כך שאם אני בן 14 או בת 14, סביר להניח שאתה הכי מבוגר שלי כבר אוטוטו, או שיכול להיות שהוא כבר נספג ויצא החוצה, כך שבעצם לאורך החיים יש מספר מחזורים של שלד, זאת אומרת שאנו
מספר שלדים שאנחנו החלפנו אותם מההתחלה ועד הסוף, מהתא הכי ישן ועד התא הכי חדש. בואו נראה איך היחסים האלה בין המערכות, בין מערכת תאי העצם הבונה לבין מערכת תאי העצם ההורסת, איך היחסים ביניהם משתנים לאורך שלושת שלבי החיים. אנחנו רואים כאן את השלב הראשון שזה גיל צמיחה, שאתם משתייכים אליו, ואנחנו רואים שהמערכת הבונה שמסומנת כאן בלבן, קצב הפעילות שלה, קצב הבנייה שלה, הוא מאוד מאוד גבוה, הוא מאוד מאוד מהיר. וזה למה? מכיוון שהשלד בעצם, אמרנו, מגדיל את האורך שלו פי 4 בערך, כן? כי התינוק, אמרנו, נולד באורך של 40-45 סנטימטר, אנחנו מגיעים לאורך של 1.60 מטר עד 2 כאנשים בוגרים. לכן היא צריכה לעבוד באופן מאוד מאוד אינטנסיבי על מנת להאריך ולהגדיל את השלד. ואנחנו רואים שהמערכת ההורסת, שמסומנת כאן בעמודה מקווקבת, פועלת בקצב יחסית הרבה יותר נמוך, מכיוון שבעצם המטרה של הגוף היא לגדול ולהתארך. בגיל השני, שהוא בין 20-45, אנחנו רואים שקצב הפעילות של שתי המערכות הוא זהה. זאת אומרת שאנחנו נשארים באותו גובה, באותה מידות נעליים, כמו שציינו קודם, ובעצם על כל תא עצם חדש נספג תא עצם ישן. בגיל השלישי, 45-120, הלוואי על כולנו, אנחנו רואים שבעצם המערכת ההורסת נשארת באותו קצב עבודה שהייתה בגיל השני. אולם, המערכת הבונה הולכת ונחלשת. אתם רואים את העמודה הלבנה בשלושת הגרפים, בשלושת העמודות פה, שהיא הולכת ונחלשת. זאת אומרת שהעצמות בגיל השלישי הופכות להיות יותר פחות צפופות, פחות חזקות ומן הסתם גם יותר חשופות לפציעות. בואו נראה מה, איך אנחנו מגדירים בעצם את העניין הזה של צפיפות תאי עצם. צפיפות תאי עצם או מסת עצם, אנחנו קובעים אותה על פי חיתוך של יחידת שטח קבועה, זה יכול להיות מילימטר על מילימטר או סנטימטר על סנטימטר, ובעצם סופרים כמה תאי עצם יש באותה יחידת שטח. והדבר הזה קובע מהי מסת העצם של אותו נבדק. שאז גם אפשר כמובן להשוות בין נבדקים שונים, באופן יחסי את צפיפות העצם אצל אנשים שונים. אז ראשית, מה שמכתיב את הצפיפות עצם הבסיסית של כל אדם, אלה גורמים שלא ניתנים להשפעה. אחד, כמו שאמרנו, הגיל. ראינו שהצפיפות העצם מושפעת מהגיל שלי, האם אני בגיל הצמיחה, האם אני בגיל העמידה, הגיל השני, או האם אני אדם זקן בגיל השלישי. אז כמו שראיתם, אצל ילד המערכת הבונה מאוד מאוד חזקה, עובדת בצורה מאוד אינטנסיבית, ולכן נמצא צפיפות עצם גבוהה הרבה יותר מאשר אצל אדם מבוגר. הסיבה השנייה היא כמובן תורשה, כמו שצבע עיניים, צבע שיער, ותכונות אחרות נקבעות בתורשה, כך גם נושא של צפיפות העצם, מושפעת מהצפיפות העצם של ההורים. מעבר לגורמים הראשוניים, שהם גורמים מולדים ושהם מוכתבים מראש ואין לנו דרך לשנות אותם, יש גורמים שהם גורמים משניים, שהם בחלקם הגדול הם ניתנים לשינוי ולהשפעה, והם שונים, הם נושקים גם לתחומים שונים בחיים. הגורם הראשון הוא משך זמן העמידה. ככל שאני מעמיסה יותר משקל על העצמות, העצמות מקבלות גירוי ואומרות, רק רגע, יש לי פה עומס מאוד גדול, אני, כדאי מאוד שאני אתחזק, ולכן יש גירוי לעצם להפוך להיות צפופה יותר. זאת אומרת שאם אנחנו ניקח למשל שני מורים, אחד מורה שיושב ומלמד, מלמד בישיבה, מקריא את החומר, מלמד בישיבה, לעומת מורה שמסתובב בכיתה, מאוד דינמי, עובר, הולך ממקום למקום ומלמד בדיוק את אותו חומר, ולשניהם יש את אותו גיל ואת אותה, ואת אותו מבנה גוף. אנחנו נמצא שמורה שמסתובב בכיתה ומלמד תוך כדי עמידה והליכה, הצפיפות העצם שלו תהיה גבוהה יותר מאשר שאנחנו נמצא אצל מורה או מורה שמלמדים בישיבה. על אותו הבסיס, על אותו עיקרון, אנחנו נמצא שגם משקל גוף עושה את אותה עבודה, אם משקל הגוף שלי גבוה, כך גם מסת העצם שלי תהיה גבוהה יותר מאשר של אדם שמסת הגוף שלו היא נמוכה יותר. הרחבה של הדבר הזה היא בעצם משך וסוג הפעילות הספורטיבית שאדם מבצע.
ככל שאני מעבר למשקל גוף ומעבר לזמן העמידה, גם מבצעת פעילות גופנית, ככל שהיא תהיה אינטנסיבית יותר, אז כמובן העצם תהיה צפופה יותר. והסוג של הפעילות משפיע על הדבר הזה, מכיוון שאם אני עושה פעילות שיש בה הרבה זעזועים, הרבה התנגדות, הרבה קפיצות, שבהם אני מאמיסה באופן משמעותי על העצמות, הן יהפכו להיות יותר צפופות, מאשר אם אני עושה איזושהי סוג של פעילות ספורטיבית, שהיא יותר בשכיבה, פילאטיס, שהוא ללא מכשירים, משהו שהוא יותר דינמי ועם פחות זעזועים. הדבר הזה נקרא חוק וולף, כי בעצם העצם מגיבה לעוצמה ולמשך של הפעילות הגופנית, והיא מתפתחת בהתאם לכיוון ובהתאם לעומס שמופעל עליה. גורם נוסף הוא גורם התזונה, שגם עליו אנחנו יכולים להשפיע. יש לנו פה שני רכיבי תזונה שהם משמעותיים, אחד זה הסידן, זוכרים שאמרנו שמה שעוזר לעצם להתגרם זה סידן, זה מה שמקשיח אותה, והגורם השני זה ויטמין D. ויטמין D הוא בעצם ויטמין שמסייע בספיגה של הסידן אל העצמות. כך שחשוב שאנחנו נאכל מאכלים שיש בהם גם סידן, כמו מוצרי חלב למשל, ומזונות שיש בהם ויטמין D על מנת להגביר את הספיגה של הסידן בעצמות. הגורם האחרון הוא אסטרוגן. אצל נשים האסטרוגן הוא הורמון שמשתחרר אצל נשים רק מגיל קבלת מחזור, ולכן יש חשיבות לקבלת מחזור, כי גם האסטרוגן מסייע לספיגה של ויטמין D, ותכף נדבר על ההיבטים שלו בהיעדר או בחסר או במיעוט של אסטרוגן. בהמשך של נושא האסטרוגן, תכף נראה איך הדברים קשורים, אנחנו מזכירים כאן את המחלה שנקראת אוסטאופורוזיס. מה היא? אוסטאופורוזיס בעצם זו מחלה שגורמת לירידה חדה בצפיפות העצם. אם נזכור את הירידה שיש לנו בקצב עבודה של המערכת הבונה, אנחנו זוכרים שאמרנו שבכל מקרה צפיפות העצם הולכת ויורדת בגיל השלישי. אבל במקרה הזה אנחנו בעצם מדברים על ירידה חדה. זאת אומרת, מעבר לגיל שמשפיע על הדבר הזה, באוסטאופורוזיס אנחנו רואים שיש ירידה נוספת ו חמורה יותר בצפיפות העצם. מה בעצם רואים בעצם? דיברנו בחלק הראשון על איך נראית העצם מבפנים. אמרנו שהיא עשויה מגלילים, שהדפנות שלהם נושקות אחת לשנייה. אז בעצם בריאה, הדפנות נראות פחות או יותר כך. זה המראה של עצם בריאה שאנחנו עושים לחתך. ובעצם שחולה באוסטאופורוזיס, אצל אדם שחולה באוסטאופורוזיס, אנחנו בעצם נראה שהדפנות של הגלילים נראות מאוד מאוד דקות. וזו הסיבה שבעצם התרגום של השם הוא אוסטאו, שזה עצם ופורוזיס ריקה. העצם נראית חלולה, היא נראית ריקה, הגלילים, כן? הטרבקולות נראות כאילו הם בעצם חלולים מבפנים. אז ראשית, איפה אנחנו מוצאים את האוסטאופורוזיס? אוסטאופורוזיס מופיעה בנשים יותר מאשר בגברים, ביחס של 3 נשים לגבר אחד. הסיבה העיקרית לדבר הזה היא, פה אנחנו מקשרים את זה להורמון אסטרוגן שמסייע לספיגה של הסידן, אצל נשים בגיל השני מפסיק בהדרגה המחזור, וכשמפסיק המחזור, מפסיקה גם הפרשת האסטרוגן, ולכן נשים יותר חשופות למחלה של האוסטאופורוזיס מאשר גברים. אצל גברים אכן יש אסטרוגן, אבל ברמות נמוכות, לאורך כל החיים, רק שאצל גברים הוא לא חלק משמעותי כל כך בתהליך המטבולי של ספיגת הסידנים, אצלהם יש גורמים אחרים שמשפיעים על ספיגת הסידן, ולכן נשים סובלות יותר מגברים. זה לא באופן מובהק מחלה של נשים, אבל אכן נפוץ הרבה יותר אצל נשים. מעבר לכך שזה תופעה שהיא נפוצה יותר בגיל השלישי, שבה אמרנו המערכת ההורסת בעצם הורסת יותר עצם מאשר המערכת הבונה, כי המערכת הבונה פועלת בקצב הרגיל שלה, בעצם המערכת הבונה נחלשת בקצב העבודה שלה, סליחה. יש לנו מקרים נדירים של נשים צעירות שחולות באוסטאופורוזיס.
והסיבה לדבר הזה היא כשאחד מהגורמים שציינו, הגורמים הנוספים של מסת עצם, איננו תקין. במידה ויש לנו משקל גוף נמוך באופן קיצוני, יש לנו חסרים של ויטמין D וסידן ואו סידן בתזונה, או שיש הגזמה או חסר בפעילות גופנית, או הסדירות או היעדר המחזור שפוגעים באסטרוגן, ואז יש לנו בעיה בספיגת סידן. לכן, במקרים כאלה, במקרים הנדירים של נשים צעירות שחולות באוסטאופורוזיס, הטיפול הוא לאתר את הגורם למחלה ולטפל בו. נתייחס עכשיו לנושא של מפרקים. דיברנו על המיון הכללי של העצמות, אבל לא דיברנו מה קורה במקום שהעצמות נפגשות בשלד זו עם זו. אז מפרק הוא בעצם מקום מפגש של שתי עצמות או יותר. קל לנו לדמיין מקום מפגש של עצמות כאחת ליד השנייה, אבל אחת בקצה של השנייה, אבל יש מקומות שבהן נפגשות יותר משתי עצמות. המאפשר ברוב המקרים תנועה. למה ברוב המקרים? כי יש מקרים שאין תנועה, או שהתנועה היא מאוד מאוד מוגבלת. אז בואו נראה איזה סוגי מפרקים קיימים לנו בגוף. אז לכן המפרק הראשון הוא מפרק פיברוטי, פייברוס, שהוא מפרק שבעצם לא מאפשר תנועה. אז למה בכלל הוא קיים? הוא בעצם מאפשר איזושהי צמיחה קודמת של רקמות רכות שסמוכות אליו, וברגע שניתן, ברגע המוקדם ביותר שניתן, המפרק הזה מתחבר באופן רציף, והופך להיות בעצם משטח אחד רצוף, כמו שאנחנו רואים בעצמות, אמרנו שיש כ-30 עצמות בגולגולת, הן בהתחלה רחוקות אחת מהשנייה, הקצוות שלהם עדיין לא עברו התגרמות סופית, וברגע שיש התגרמות, זה הופך להיות משטח אחיד שמגן על המוח שבתוכה. הסוג השני של מפרקים הוא מפרק קרטילאג'י, cartilage, שמאפשר תנועה מאוד מוגבלת. הכוונה, תנועה של מספר מעלות, שבמקרים האלה אנחנו בעצם צריכים שיהיה לנו גם סוג של הגנה, אבל אנחנו צריכים לאפשר גם תנועה. יש לנו, לדוגמה, הבולטת ביותר זה בין הצלעות ועצם החזה, כי אנחנו בעצם ראינו שהצלעות, כלוב בית החזה, נותן הגנה לריאות וללב, כך שהם צריכים הגנה, אז לכן המפרק הוא די מוגבל, כדי לא להביא לאיזשהו מצב של סכנה, אבל צריך שם תנועה על מנת לקיים תהליך של נשימה. והמפרק, הסוג של המפרק השלישי הוא מפרק סינוביאלי, סינוביאל ג'וינט, וזה מפרק שהוא בעל תנועה חופשית, וזה המפרק שהכי קל לנו לדמיין אותו, זה כמו מרפק, כמו כתף, כן? מפרקים שאותם אנחנו מכירים ביומיום. ומכיוון שאנחנו באנטומיה יישומית למחול עוסקים בעיקר בתנועה גדולה, בעשרות מעלות, אנחנו בעיקר מתרכזים בסוגי מפרקים סינוביאליים, חופשיים. איך אנחנו מדרגים אותם? אנחנו מדרגים אותם באופן יחסי על פי מידת התנועתיות שלהם. אנחנו מתחילים מהמפרק המוגבל ביותר, שזה מפרק שמאפשר תנועה רק בכיוון אחד, רק בציר אחד, לכן הוא גם מפרק חד-צירי. אנחנו רואים כאן במודל המאויר, שיש לנו בעצם על פי המפגש בין העצמות, המבנה, וההתאמה במפגש בין העצמות יוצר אפשרות שבעצם אני יכולה רק לנוע במישור אחד, כפיפה ופשיטה. אם ניקח ככה את המרפק כדוגמה, שזה מפרק ציר, הינג', אנחנו נראה איך אנחנו יכולים לפשוט את המרפק ולכופף אותו. המפרק המעט יותר חופשי, עם תנועה קצת יותר גדולה, מפרק דו-צירי, שבעצם אנחנו רואים שהמפגש בין העצמות מאפשר לנו, כמו מקודם, כפיפה ופשיטה, אבל גם נוספת לנו אפשרות נוספת, וזה אפשרות לצדדים של קירוב והרחקה. אתם רואים כאן מעל. אז אם אנחנו ניקח כדוגמה את מפרק האוכף, saddle joint, נוכל לקחת דוגמה בקרסול או בשורש כף היד, נוכל לבצע כפיפה ופשיטה, אבל גם נוכל לבצע תנועה לצדדים של קירוב והרחקה. המפרק שבא אחריו מבחינת יתר תנועתיות, זה מפרק רב צירי, ניקח דוגמה והיא מפרק מכתש שבעלי, ball and socket, ואנחנו רואים כאן בהדגמה של האיור, שאנחנו יכולים לבצע כבר בעוד מישור תנועה. יש לנו קודם כל את תנועת הכפיפה והפשיטה שאנחנו ראינו במפרק הציר, יש לנו גם קירוב והרחקה שיש לנו כמו שראינו במפרק הדו-צירי,
אבל מתווספת לנו גם תנועת רוטציה, תנועת סיבוב, כך שבעצם המפרק הרב צירי יכול לנוע בשלושת המישורים לכל הכיוונים, ויש לנו כאן שתי דוגמאות, והם מפרק הירך ומפרק הכתף. בואו נדבר בהמשך לעניין הזה של מפרקים ומקומות מפגש בין עצמות, איזה פציעות יכולות להיות לנו גם במפרקים וגם בעצמות עצמן. כשאנחנו מתייחסים לפציעות בכלל, אנחנו תמיד מחלקים אותם לשניים. קודם כל, אנחנו מדברים על פציעות שהן הפציעות שאנחנו יותר מכירים אותן בחיי היומיום, ואלה פציעות פתאומיות. פציעות שקורות בשבריר שנייה, התנגשות, נפילה, קפיצה לא טובה, ולכן קפיצות שנקראות קפיצות, אלה פציעות שנקראות פציעות אקוטיות. הן פציעות דרמטיות שהן קורות בזמן מאוד מאוד קצר. אנחנו נזכור כאן שלוש פציעות שלד עיקריות. הראשונה היא נקע, ובעצם אנחנו רואים כאן את התמונה של הקרסול, ויש כאן בעצם מתיחת יתר של הרצועות במפרק, ויש לנו שלוש דרגות לנקע, ממצב של מתיחה ועד מצב החמור ביותר, שזה מצב של קרע ברצועות. הפציעה השנייה הנפוצה, שהיא פציעה פתאומית שקורית ברגע, זו פריקה, שבעצם העצם מתפרקת מהמקום שבו היא יושבת, כן? היא יוצאת מהמקום שבו היא נמצאת, לפעמים יש חזרה ספונטנית של העצם למקום, ולפעמים צריך התערבות כירורגית על מנת של אורתופד, להחזיר, סליחה, לא כירורגית, התערבות של אורתופד שיחזיר את העצם למקומה. רק במקרים נדירים צריך לנתח על מנת להחזיר את העצם למקומה. והפציעה השלישית היא פציעה של שבר, או הרצף הגרמי של העצם בעצם נסדק ונשבר, מכיוון שהוא לא עומד בעוצמה של העומס שהופעל על גבי העצם. זאת אומרת, היא עברה את יכולת ההתנגדות שלה, ולכן הרצף הגרמי נקטע. בכל המקרים האלה אנחנו ראשית מפסיקים את הפעילות, מקררים, מרימים את הגפה שנפגעה, ומעבר לכך ניתן טיפול רפואי שהוא, כמו שאמרנו, או החזרת העצם למקומה, החזרת העצמות לרצף שלהם, גבס, אביזרים נלווים כמו רצועות או חבישות, ורק במקרים נדירים נדרש ניתוח. מה שהכי חשוב בפציעות האלה, שמעבר לתיקון של הבעיה הספציפית, בכולם נדרש אחר כך פיזיותרפיה ותרגול, כדי להחזיר את כל הרקמות הרכות, השרירים שעוטפים את המקום, לחוזק שלהם, כדי לספק למקום שעבר פציעה יציבות ולמנוע פציעה חוזרת. אמרנו שאנחנו מחלקים את הפציעות לשניים, לפציעות אקוטיות ולפציעות פתאומיות, וזה הסוג השני. הסוג השני הוא פציעות שהן פציעות מתמשכות. זאת אומרת שלאורך זמן אנחנו מפעילים עומס שהוא מעל היכולת של העצמות לעמוד בו, ולכן הפציעה יכולה להופיע אחרי חודש, אחרי חודשיים, לפעמים אחרי חצי שנה, אין לזה טווח שהוא מוקדם, זה תלוי ברמות של העומסים. הפציעה שאנחנו ניקח בתור דוגמה זה שבר מאמץ. זו פציעה כרונית שמתרחשת בגלל חזרה על תנועות רבות, או זעזועים רבים בעצם, הרבה קפיצות למשל, או אחד מגורמי אורח החיים הבריא שהזכרנו קודם, תזונה לא תקינה, משקל נמוך קיצוני, מיעוט של אסטרוגן בגלל אי סדירות מחזור וכולי. הפציעה הזאת נחלקת לשני שלבים, השלב הראשון הוא שין ספלינט. שין ספלינט זה בעצם במקום הזה שאנחנו רואים מודגש, מתרחשת דלקת, וזה מכיוון שהממברנה, רקמת החיבור שנמצאת בין עצם השוק, הטיביה, לבין עצם השוקית, שזו הפיבולה, הממברנה שנמצאת ביניהם לא עומדת ביכולת שלה לשכך ולספוג את הזעזועים שמגיעים לשתי עצמות, ומכיוון שהיא כושלת בתפקיד, מתפתחת כאן דלקת. הדלקת הזאת באה לידי ביטוי בכאבים בקדמת השוק, במיוחד בקפיצות, ואחר כך גם אפילו במנוחה. במידה והשלב הראשון של השין ספלינט לא מטופל, מתפתחת פציעה חמורה יותר, ואז כבר אנחנו רואים שהם מתרחשים כאן סדקים
מיקרוסקופיים בעצמות. המיקום הנפוץ ביותר הוא בעצמות של השוק, כמו שציינתי כרגע, או בעצמות המסרק של העצמות האורכיות במקום הזה בכף הרגל. גם כאן הטיפול הוא הפסקת הפעילות, זאת אומרת מנוחה, פיזיותרפיה וחזרה הדרגתית לפעילות שקדמה. הגענו למטלה שלנו בעקבות סקירה של כל הפציעות הנפוצות שראינו בשקופיות הקודמות. מה שאני מבקשת מכם לעשות זה לעבור על 4 פציעות שמתוארות לכם בצד אחד של המסך, ולמצוא את השם של הפציעה שמתאים לכל אחד מהתיאורים שמופיעים כאן. הפציעה הראשונה היא של מיטל, שנשענה על יד אחת בשיעור היפ-הופ, והכתף יצאה ממקומה. אתם צריכים לבחור איזה מהפציעות, מה שם הפציעה שמתאימה. הפציעה השנייה היא של מאיה, שמתלוננת על כאבים בקדמת השוק. הפציעה השלישית היא של עידו, שנחת מקפיצה וסובב את הקרסול. והנחיתה הרביעית היא של עודד, שנחת ונפל מקפיצה גדולה, שנשמע רעש, ועצם השוק נראית לא ישרה. אני מאחלת לכם בהצלחה במטלה, ותודה רבה שהשתתפתם בשיעור ונהניתם ממנו כפי שאני נהניתי.